Just make me touch one. Over here, Nakedo, Okavica, Ito, Mabuka, Menace, Lakia, Zetia, Kutsa. רדויביץ' עם הכדור לתוך הרחבה, הניסיון הזה, אוי, שער עצמי, שער עצמי, איזה רגע טרגי לשפרעם, שער עצמי. מוחמד שקר היה חייב לקחת את הריבאונד ולעשות ממנו את... שמשאיר לרדיבויביץ', שכפיץ בצורה רשתנית במחצית הראשונה, ועכשיו הוא כובש! זו נאיביות של קבוצה שמועמדת לרדת ליגה, אבל החגיגה היא כל כולה של מילוש רדיבויביץ', קריית שמונה אחת, אשקלון אחת, אפס. גם פה, אני לא כבר יכול לגלול, וכדורי הבאדם שמתחכים את הרצבים, רגע אנחנו נתחיל ל... את הכדור ותצא לדרך שוב מצד שמאל אצל רדובויביץ' הסרבי כדור עומק יפה מאוד לנבדל שוב ריאן שוב ריאן מעבר לקו ההגנה ממתין אולי להצטרפות הכדור לרחבה אין שם אף אחד טוב ההזדמנות הטובה ראשונה במשחק הזה שייכת לקריית שמונה אולי תבוא עכשיו עוד אחד עוד כדור לרחבה זה מסוכן יש ללא ספק איזו כוששות, יש קצת משחק יותר אגרסיבי. מליקסון, חפש את הפרצה. עדיין מליקסון. בכר הולך לא רק חלק התקפי, הוא רוצה גם יותר התקפות מהצדדים. בן ביטון יורד, אורן ביטון נכנס במקומו עם רגל שמאל, יהיה לו קל יותר. הביאו את הכדור על פקע הרבה ולכן, ג'ובי יעשה את הדבר שהוא צריך לעשות להוציא עם הרגל רבים, צריך להדביק את הכדור הזה אני חושב ששינוי אחת הליבה נכנס, הרבה מאוד תנועה, הרבה מאוד רצון ליצור דברים בחלק הקדמי. היפה שם של גנאי, שעשו יצא קדימה. אז מוגרבי חופשי לגמרי באגף השמאלי. ינתיים, רדויוביץ', הנה עכשיו עבד עם עוד כדור רוחב, ושוב גם אסף וגם גוזדן. עוד הזדמנות, עם מילוש רדיוביץ' בן נהדר, צריך להגיע גם טוב, מוציא את הרוחב ועשיתם לא בטוח. אין שחקן התקפה אחד של קריית שמונה שמתקיף את הכדור הזה, לפחות. אלה כדורים של שער, קריית שמונה יכולה לקטות את מובילה גם. אבל, שים את זה על הראש הנכון. עוד כדור שבועט פנימה, יובל אשכנזי
ויש לנו קרן. איפה קריית שמונה? מורי מרחיק. אף אחד לא קרא לו אדר. אדר. כן, בכדור. אסלבג. נמצא מרחוק. רגע, קיבלתי את התחושה שדני עמוס מבטר כי הוא חושב שהכדור רחוק מהמסגרת, אבל זה לא היה כל כך רחוק. זה היה קרוב, זה היה קרוב. גם לדיה סבא, גם להתקפות של אביב אברהם, מבקשים מהרן לוי לבוא לקבל את הכדור ולנסות להניע את הכדור יותר מהר למעלה, מה שלא היה במחצית הראשונה. סיפור של קריית שמונה, אז גם מכבי נתניה, שחקנים לא רואים על הספסל. אפשר לעשות את זה. הצוות המקצועי בטוח שהם רוצים את הניצחון. ובוא נראה עכשיו את אסלבג. אסלבג עובר, ואסלבג! יחזקאל, דגל אחד שמתקרב. רוויץ' לא מתנהג בקצב. לא, פלאח עם הכדור הארוך, משה ינסה להגיע. עכשיו זה מוגרבי. עוד לרדיבויביץ', מוגרבי נפלא, קרן קשיר לחלוטין עם פריצה נהדרת. ג'אבר לא מצליח לעבור את... רדיבויביץ' ליחזקאל. מה עושה יחזקאל? שואל שואל אותו את הכל. זה קצת עוד מה שאתה גם כן יכול לעשות. אסלבג בפאטי הרחבה. מנחם עושה את התנועה לעומק ומקבל מצוין את הכדור. מנחם פועץ. לא ככה, אני הייתי מוכן בעזר בנסחר. אני אשחק. גם, אתה יודע מה, גם את השעה הראשונה, אבל הכדור שלו ביד. שמש, נותק את הכדור הזה הצידה, אין שם אף אחד, אבל זה יגיע לעותמן, שיהיה מהר, גם רדיבויביץ' שם. אני רוצה לראות את המהלך הזה עוד פעם. קליימן, אישור שמכיר לו יחס באיבוד קצת יותר גדולים מאשר לספסל אותו לחזור אחד. קלטינס, כדור יפה, הוא מזיז את המשחק. כדור טוב של טיירה לרבי בויביץ', ההתקעה שלו לא רעה, זירו שתי מרחיק לקרן. אתה יכול להבין את ההליך בשיקול דעתה, ביתר ירושלים משתף את שחקן שאסור לו לשתף באיזושהי סיבה, מרוחק, זר נוסף, זו בעיה שלה, וגייב... השחקנים האלה, הם כל כך מחכים למקבח, לכל ההזדמנות, לסיום.
סיכוי להראות, לעשות, לעשות משהו. וכעת הוא שחקן מוכשר הרי. רדי בויביץ', עכשיו לתוך הרחבה, אסלבנק עם העקב. עוד הזדמנות, כדור נהדר עכשיו של חתואל, הולך שמאלה, הרבה מאוד שחקנים של קריית שמונה בתוך הרחבה. אנס מחמיד מקבל את הכדור. רוזלן עכשיו. את הכדור נהדר לשמאלה, שמאלה לעברו של רדי בויביץ' הסרבי, כמה זמן וכמה שטח יש למגן הסרבי. רדי כדור טוב בתוך הרחבה, כמעט שער עצמך עכשיו. בוא נראה את ההולנדי אסלבנק, נייג'ל אסלבנק עדיין עם הכדור, מעבד הכדור שמאלה עכשיו. זה יכול להיות מעניין, אולי השלישי, כמעט כמעט השלישי של קריית שמונה. סיום המשחק, זה הגיבור, זה האיש שהכריע כאן את ההתמודדות להפתעת כולם, מילוש רדי בויביץ'.